חודש מהיום הולכת להיות התחרות הכי גדולה בארץ של וייטליפטינג, ואני הולך להתחרות בה. לכן הגענו פה למכון המטווח האולימפי בהרצליה, כדי להתאמן לקראת התחרות הזאת, ואני לא עוזב את המקום הזה עד שמכינים אותי לתחרות. בואו נגלוש אותם. טוב, אנחנו פה עם... מה עושים היום? היום אנחנו נלמד להניף קצת. להניף? יאללה, בוא נניף. מתי התחרות שלך? בשני לשמונה. זה עוד חודש בול. מוכנה? כן. יופי, אז היום אני הולך להתחרות גם, ואני עולה איתך לבמה דרך אגב. אוקיי. זה במה. זה במה שלך כרגע? יש! יאללה, קדימה. מה לעשות? או, כך. תודה. בוא תעמוד במרכז. אתה רוצה אחיזה רחבה, שווה. תרים אותו אל מעל הראש. יופי. אתה שומר על המנת הזה בדיוק, של הידיים ישרות, ואני רוצה שתרד לאוברד סקווט. אוברד סקווט, אתה מכיר? אוברד סקווט. אתה בעצם מנסה סקווט ושומר על הידיים ישרות. אוקיי. תישאר שנייה בתחתית. כן. עכשיו, אתה רוצה שהמוט לא יהיה יותר מדי מלפנים לגוף. אתה רוצה שהמוט יהיה מעל קו הכתף. מעולה. הכאבים נשארים על הריפה, מבט נשאר קדימה. אחלה, ובוא נראה חמישייה כזאת. וואי. כן, המוט נשאר למעלה, אתה לא מוריד אותו. הוא נשאר כלפי התקרה כל הדרך. גם כל הזמן? כן, גם כשאתה קם או פה, בדיוק. קשה לי. להוריד, לנוע, פורט של הצלנים, אנחנו נחים הרבה. יש. טוב, בין הסטים הוא אמר לי שנחים הרבה, אז אפשר לנוח הרבה, ולנו יש מספיק זמן, כי אנחנו נהיה פה באמת כל היום, 24 שעות, אנחנו פה כבר שעה, והנה, יש לנו גם מזרונים לישון עליהם. אז זהו, אז בואו נמשיך באימון. אז אחרי המנוחה החלטתי לאתגר את עצמי ולראות באמת איך מקצוענים עושים את זה. מה הדברים שאסור לעשות במכון רמת משקולות? מה אסור לעשות? נגיד בחדר כושר אסור להוריד חולצה, אסור להוריד נעליים. פה מותר. מה פה אסור לעשות? לא לזרוק כמו טרק. אוקיי. לא לעבור לבן אדם מולו כשהוא מרים. למה? אחד, מוציא אותו מריכוז. שתיים, יכול להיות שיוציא אותך מהעולם הזה אם הוא מפספס. נכון, חשבתי על זה. וכל השאר מותר. מטורף, אני עובר מקצוע. תדרג אותי מ-1 עד 10. לא יודע, מה הסקוואט שלך? 150. בחזרה. זהו, ולא להנפה כזאת. בסדר, יפה. יאי, לטס גו! נראה לי יש לי עוד סט. עברו רק 5 דקות בין הסטים. שימו לב, יש לה כיסא פה, שימו לב. לשמה הכיסא? לנוח. יודעת שבאדי בילדרים לא כל כך נחים בין סטים? אנחנו אוהבים לנוח בין סטים. אתם עצלנים. נכון. מסכימים. מי יותר גרוע, אתם או פאוורליפטרים? וואו, אני חדשה בענף. תשאל מישהו. מי יותר גרוע, אתם או פאוורליפטרים? בטח שפאוורליפטרים. למה לא אתם? מי נח יותר בין הסטים? אנחנו נחים הרבה. באמת? נו. אתם גרועים. כמה זמן אתה נח בין הסטים? כמה, אין לי זמן, אני נח? כמה שצריך. כמה, מה, 10 דקות? אני לא יודע. וואו, אני כבר נחתי 11 דקות. מלא זמן. אני עוד אנצח אותך. כן, יאללה. תהיה מוכן. זה היה טוב. נראה כאילו יש לי קאקי. אשכרה שעתיים פה, ועשיתי 4 סטים, אני פאקינג שעתיים פה. זה שאני מורח את האימון ממש ממש מוגזם, זה בסדר, אבל נהיה לי משעמם. בא לי כבר להרים משקלים כבדים. נראה לי יש לי את הטכניקה הזאת, לא? אז אחרי שעתיים שלמות, המאמן קרא לי ואמר לי, יאללה, בוא נעשה את התרגיל במלואו, והסביר לי על הטכניקה כמו שצריך. נכנס לזווית נידו, קופץ קודם, יד לא, מה? זה, אתה רוצה לשנות כיוון עכשיו, עכשיו זה לא רק למעלה, יש לך למעלה, למטה. הבנתי. אז לפגוש אותו ולתת סקווט כאילו? לא. אוקיי. הבנתי. קול. שעתיים וקצת, הגיע הזמן סוף סוף לעלות 5 קילו כל צד. זה אומר שאנחנו 30 קילו מעל הראש. שימו לב, אין סוגרים פה. If I die, I die. פה מראות. אוקיי, חברים, 5 קילו, כל צד. וואו. אוקיי. קשה. קשה, זה גם. אוי, בלבלתי לגמרי. לא.
מה זה היה? טוב, כמה זמן אנחנו פה? אנחנו 4 שעות. 4 שעות? ורק עכשיו אתה מרשה לי לעלות משקל. כן. יאללה, אני מעלה, כמה לשים? 10 דקות. 10 כל צד, let's go! אחרי 4 שעות, חברים. אמרתי לכם, לאט לאט, אחרי 24 שעות, אני כבר בתחרות, עולה על במה. בא לי את המשקולות השחורות, כי אני אוהב שחורות. שמת לב שזה המוט שלי וזה המוט שלך. נכון. ואני ממש מתקרב אליי. באותו משקל, חברה. כי זה מוט נשים. אותו משקל? אז אם אני מצליח להניף את זה, אני מנצח אותך בעצם. מוט נשים? זה זלזול במין הנשי. קחי את המוט של ה-20. מוט נשים זה 15, מוט גברים זה 20, מסתבר. הוא גם צר יותר. טוב, אני נכנס לרמה הכי כבדה בחיים שלי אי פעם. גד. אמא! טוב, התעייפתי, בואו לחדר מנוחות. אני אשכרה בא לפה, כל שעה עגולה, לנוח ולא לעשות כלום. חוד שקט פה, לא זורקים פה משקולות. חברים, הבאתי איתי חבר קטן, את לא רלוונטית לזה. אנחנו הבנים נמדוד כרגע את הרגליים שלנו, ונשווה בין רגל של בילדינג טבעי לבין רגל של ווייט ליפטר. כן, כן, הכל, כן, כן. באזור הכי גדול. 69? אין פה עוד קונוטציות לא לילדים. ממש נפלא. וואי, אני בהלם. לא יודע למה התנדבתי לדבר הזה. 60. ממש מביך. מה היה? קדימה. אופלה, אופלה. 56. זה ממש קרוב אליי. עכשיו תורך, צלמת. 52? טוב. מה השיא העולמי למשקל שלי? אני שוקל 76, 77. 77, אז יש קטגוריות משקל עד 81. אני חושב שבענפה, כמו שעשית היום, אם אני לא טועה, שיא עולם הוא 170. משהו בין 170 ל-180, אני לא זוכר. 180 קילו? כן. מעל הראש. וואו, 180? זה מלא! אני אצליח לעשות 100 היום? את נהנית? כן, קצת רועש פה. רועש לי נורא. ניתן לראות על הפנים שלי שאני נורא אהיה. עשיתי איזה 5 סטים בכל ה7 שעות האלה שאנחנו פה. ואנשים עדיין ממשיכים לתרוק שם משקולות, מה השעה? 820! וואו. כמה סקוואט אתה עושה? היום יש לי זוגיות ל-160. וואטה פאק, כמה אתה שוקל? קצת פחות מ-100. וואו. אתה יודע איך אני נראה אם אני שוקל פחות מ-100? קוביה. קוביה. אני מנסה לעשות את הסקוואט שלו. 160. אני אפילו לא יכול לשים את זה על הגב. זה פשוט גבוה לי מדי. בגלל זה אני לא מצליח. כולם מסתלבטים פה. מי רוצה נגיד תחרות מטה? מה, אף אחד לא רוצה להתמודד נגד? אני לא טוב במשקל גוף, זה לא המקצוע שלי. זה המשקל שלי שם, אתה רואה אותו? כמוך. אמא. שכחתי. יאללה, אני מוכן ל-50, מוכן. אנחנו תופסים ל-50 קילו, חברים, שזה השיא האישי שלי להיום שהולך להיות פה, ואני קצת מתרגש. זה הזמן שכולכם שמים סאב לערוץ, אני אחכה. עד שאתם לא שמים סאב, אני לא מרים את המשקולת הזאת. זה הזמן, קדימה. אחרי ששמתם סאב ותמכתם בערוץ, תודה רבה לכם קודם כל. ועכשיו אנחנו ניגש להרמה. אמא! בוא, אני מפחד, רגע, זה הכל בראש, זה הרי יעלה. Let's go! 50 קילו, אף אולי באוויר, כאילו זה כלום. אבל זה היה כבד, זה לא כיף. 60 קילו. טוב, לפני שאני מעלה משקל, כי לא מעניין אותי, גם המאמן אמר לי לא לעלות משקל, אבל אני אעלה משקל ואני אשבור את השיא של עצמי, את ה-50 קילו האלה. בינתיים אנחנו רוצים לעשות אתגר מתח עם המשקולן הכי חזק פה כנראה? לא. אתה לא חזק פה? לא, אבל אני מאוד מצחיק, אבל. כמה מתח אתה עושה? אל תגלה לי, בוא נעשה מקסימום מתח בשביל לנצח, מלך. בסדר? Let's go. יאללה. Together, 3, 2, 1. לא ספרתי. מה לא ספרתי? לא ספרתי. עשית כל כך הרבה... עשיתי גם קרוספיט גם בדרך. כמה יצא? כמה עשית? אני אגיד לך, זה הרעיון טוב, כי בזמן האחרון
יש מתח בסוף התוכנית, הוא מגיע עייף, מסתפק בכזה 4-6. ועכשיו כמה עשית? 10. הרמה שכולנו חיכינו לה, זה ה-PR שלי של כל הזמנים. כולם פה הולכים לעודד אותי עכשיו, לקראת הרמה הכי גדולה. אחרי כל היום הארוך הזה, אני הולך לשבור את השיא של עצמי, ולהתחרות עוד חודש. אמא שובה, יאללה! יאללה! קדימה! תעשה את זה! תצפוק את זה למעלה! Let's go! 200 קילו על הבר! תודה שתפיתם חברים, אוהב את כולכם, להתראות, להיפגש בבלוג הבא!